כזאת מטומטמת. מה? את לא מטומטמת, מה? מה קרה? אתה אמרת לי לא, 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 לא לכתוב לחזרה, ואני לא התאפקתי. אוקיי, ומה רשמת לה? שזה שאין לי משפחה ואני תקועה פה, לא אומר שיוכל לרדת עליי. אוקיי. אוקיי, זה בסדר, לא כזה גרוע. ואז היא כתבה לי בחזרה שזה לא שאין לי משפחה, זה שאני כל כך תפוקה וגרועה, שהמשפחה שיש לי לא רוצה אותי. עזוב. עזוב, תלך אליה. אני אהיה בסדר. לא, לא. זה בסדר, אני אשאר איתך. אני לא רוצה להרוס לך את הערב. לך. את ממש לא הורסת לי את הערב, הכל טוב. אשאר איתך עד שתירגעי. בסדר? הכל יהיה טוב. אז לפחות תכתוב לה. שלא יודעת, שאתה מתעכב או משהו. זהו, די, די, אני לא יכולה להתחבא פה יותר. מיקי? אלי אביר! מה את עושה פה? וואי, אני לא נושמת פה, וואי. חשבתי שזה יהיה יותר קל, זה לא קל. לא אמרנו שאת מתפנה? לאן יש לי להתפנות? מה יש לי לעשות בחור הזה? אז מה חשבת? להישאר בשק שינה כל הערב? כן, נו מה, גם ככה לא הייתם מרגישים שאני פה? וואי! טוב, גם ככה זה לא משנה, כי הוא הבריז. מה הבריז? איזה זבל. מוזי, יואו. אני יכולה קצת מהפסטה? כן. אבל מהר, כי אנחנו עפות מפה. עפות מפה? מה עפות מפה? לאן אנחנו עפות מפה? הביתה. מה הבנתה? לא רוצה הבנתה. זה כיף פה, מה? בוא נשאר. לא רוצה. די, די. אני, אין לו זמן בשבילי, ונמאס לי להרגיש בתחתית סדר העדיפויות שלו. כן, וגם כל השקר הזה שמח על השרשרת גם וזה. את חושבת שזה היה שקר? מה, לא אמרתי זה, מה פתאום? איזה צל מפסה? תקשיבים? מיקי. מה שאני אומרת, היא שאנחנו צריכים להישאר פה עוד, כדי שאתם תסדרו את היחסים ביניכם. מה, אי אפשר ככה לקום וללכת? תסדרו את היחסים. מבינה? בשביל מה? וגם כי אני עדיין צריכה לאפר אותך, את יודעת. קצת ישנה ולא מרגישה בתור ליצן. לא, אנחנו נלכות מכאן. מה כבר שאני לא אעשה בכפר אלון? מה אני אעשות שם? משמם רצח שם. מה קרה? לולו הזאת שלך לא פנויה? מה קשור? מה קשור לולו עכשיו? מה הקשר הדוחפת אותה? וכן, היא עסוקה. יש לה איזה עניין. תמוזי, נו. לא, אנחנו הולכות. עפות מפה. תראי, זה מאוחר עכשיו. אנחנו לא נספיק לאוטובוס האחרון. אנחנו לא נספיק. אה? יופי, אז מה את אומרת? אנחנו נשאר פה עוד לילה ואנחנו נחליט בבוקר. יש! טוב, אז תגידי לי היום בלילה, איזה ליצן בא לך שאני אצייר עלייך? ליצן שמח או ליצן עצוב? ליצן עצבני. ליצן עצבני אני אעשה אותך היום.